שלום, אנחנו בימים האלה צריכים פשוט להגיד נס גדול היה פה. נס גדול היה בשבוע האחרון. התרגלנו, ברוך השם, אנחנו רגילים שהשם עושה לנו ניסים, אבל אסור לנו להתרגל ולעבור לסדר היום, צריכים לעשות יום טוב. יום טוב, יום טוב. למעלה מאלף טילים ירו עלינו הרשעים מעזה. אלף, יותר מאלף. ומאות שלהם פגעו בהם, חרבם תבוא בליבם וקשתם תשברנה, ותעשנה ידיהם תושייה. ואלה שירו והיו צריכים לפגוע פה, הקדוש ברוך הוא השפיע לנו חוכמה, אין כמוה בעולם, ממש אין כמוה בעולם, ובזכותה יש לנו היום יכולת לפגוע בהם באוויר. זה טבעי? אין דבר כזה, לא לאמריקאים, לא לרוסים, לא לסינים, לא להודים, לא לאף אחד. רק פה. לא להגיד תודה, לא לרקוד, לא להגיד לשיר שיר חדש, לא להגיד מזמור לו תודה. ואלה שפגעו, אחד פגע, הרג שלהם אחד. כמה הסיכוי שאם ירוג, אחד מני אלף ירוג פועל מעזה. ממש, חרבם תבוא בליבם. והשנייה, אנחנו צריכים, חלק מעם היהודי, אז צריכים שהקדוש ברוך הוא ינקום את נקמתה. פגעו בה כי רצו לפגוע בעם היהודי. אנחנו צריכים לדעת ששום דבר לא טבעי. לולא השם שהיה לנו, יאמר נא ישראל, לולא השם שהיה לנו בקום עלינו אדם, אזי חיים בלעונו, בחרות הפעם בנו. ברוך השם שהשם מגן, שומר, מסך עלינו, ואסור להתרגל לזה. אנחנו צריכים להודות להשם, ימלא פי תהילתך. כל היום, כל היום תהילתך, כל היום נגיד תודה רבה, תודה רבה. אמרו לי, אבל זה עלה הרבה כסף. אמרתי להם, לא חשבתם מספיק. הרי הנס הזה היה מול כל העולם. היום כל רמטכ"ל אומר, אני צריך מערכת כזאת אצלי. זה רווחים של מיליארדים. זה, אבל זה הרווח הקטן. זה בכלל לא, זה ברוך השם, הקדוש ברוך הוא שומע לנו מכל הכיוונים. תודה, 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 אבינו שבשמיים, תודה לך השם יתברך על כל הטוב שאתה עושה לנו.